הסרטון הזה יעזור לכם לצלם זוויות יותר מעניינות בפעם הבאה שתצאו לטייל עם הרחפן. זה סרטון שאני רוצה לעשות המון זמן, והחלטתי ללכלך קצת את הידיים עם כל הכמויות חומר האדירות שיש לנו מהצילומי רחפן וכמות ההטסות שרום מטיס. וכל זה בעצם כדי לנתח את הזוויות והצורה שרום מצלם בה עם הרחפן, כדי לנסות להבין יותר טוב איך הוא עושה את זה ואיזה זוויות באמת יותר יפות ומה הוא בפועל עושה. רוב השוטים באמת מצולמים שהרחפן טס קדימה או אחורה. או שמצלמים את זה קדימה ואז מריצים את זה אחורה, אם אין איזה אופניים ומישהו מדווש ואז פתאום עושה אחורה או משהו כזה, אפשר פשוט להריץ את זה בעריכה אחורה. לדעתי פשוט כי זו הצורה הכי קלה לטוס, ובגלל שהרחפן הוא בגובה הוא מביא לנו כבר זווית מעניינת בפני עצמה, זה עושה את העבודה, ובאמת רוב השוטים הם כאלה. תצא, אני ורום בעצם קוראים לזה תצה, אני לא יודעת אם שאר העולם קורא לזה ככה, אבל כשמדובר שהמצלמה מצלמת ב-90 מעלות כלפי מטה, זה נראה כמו איזה מפה של תצלום אווירי, ואנחנו פשוט מסובבים את הגימבל של הרחפן שיסתכל למטה. הרחפן פשוט ממשיך לטוס. זה לא יותר מדי קשה להטיס את זה, כי אנחנו עדיין יכולים להטיס את הרחפן בצורה די רגילה, אבל אנחנו לא רואים מה יש מלפנינו, אז זה טיפה יותר מסובך. אבל מה שיפה בזה באמת, זה שהזווית הזאת היא לא מוכרת לנו לעין אנושית, זאת אומרת, אנחנו מסתכלים בדרך כלל מגובה ההר או מגובה מסוים, ואנחנו לא רגילים לראות דברים מלמעלה. כמו נגיד בשוט הזה פה, לא היינו מצליחים לראות את הספינה שטבעה שם בצורה כזאת אם לא היה לנו רחפן. טילט רביל. בעצם הפירוש של זה, זה להטות את הזווית של המצלמה כדי לחשוף את הנושא שלנו. אנחנו רוצים לעשות את זה כשאנחנו רוצים לקשר את הנושא למקום שבו הוא נמצא. בעצם מתחילים לצלם או מהלמעלה או מהלמטה של השוט, ואז בעדינות מתאים את הגימבל של המצלמה. לפעמים זה נורא קשה לשלוט על זה, כי הידיים שלנו לא הכי מושלמות, אז אנחנו יכולים באפליקציה לכוון את זה שזה יהיה פחות רגיש. ואז זה לא ישר עוצר, אלא ממשיך טיפה. בינינו אנחנו קוראים לזה חצי גורן, תעשה חצי גורן, תעשה חצי גורן, למרות שזה יכול להיות גם גורן שלמה, וזה בכלל ביטוי מקראי ממה שחיפשתי באינטרנט, אבל הכוונה של זה שהרחפן בעצם טס מסביב לנושא. זאת אומרת, אנחנו צריכים לשמור שהמרחק יהיה שווה, וגם שהעצם יהיה במרכז של התמונה. אז גם זה משהו שיותר קשה להגיע אליו בצילום, ולמזלנו יש בתוך האפליקציה של הרחפנים ברובם אופציה אוטומטית לעשות את זה, ואז אנחנו יכולים להגדיר את הנושא, הרחפן מזהה את זה בתמונה, והוא פשוט טס מסביב, ואנחנו יכולים להמשיך לעשות מה שאנחנו רוצים. מגניב. אם אתם רוצים בכל זאת לעשות את זה באופן ידני, אז אנחנו בעצם צריכים שגם הרחפן יזוז לצד, וגם יתה את הזווית שלו. התנועה הזאתי, או התנועה הזאתי,
זה מה שבעצם יעזור לנו גם לזוז עם הרחפן וגם לעטות את, את הזווית של הסיבוב שלו. זה נורא עדין ואנחנו צריכים לעשות את זה נורא בעדינות כדי לשמור בעצם על, על הרדיוס מאיפה שאנחנו נמצאים. מעקב אחרי עצמים, זו התנועה הכי קשה להגיע אליה באופן ידני. אנחנו צריכים להתרכז גם בלהטיס את הרחפן וגם להשאיר את העצם במרכז של התמונה. טירוף, בלגן. אנחנו צריכים להתמצא ממש טוב במרחב כדי לא להתרסק באיזה עץ או עצם גבוה אחר שנמצא מסביבנו. וגם למזלנו פה, הרחפן בא לעזרתנו ויש לנו מצבים אוטומטיים להטיס את זה. אנחנו בעצם צריכים לנהל על העצם שאנחנו רוצים לעקוב אחריו, אם זה מסעית או טרקטור או כל דבר אחר. ולהתרכז רק בלהטיס, והרחפן בעצם מבית אותנו ומשאיר את העצם במרכז התמונה. יאללה, מגניב! אם יש לכם זוויות מעניינות להטיס בהם, תספרו לנו. אם יש לכם טיפים להטסה, תספרו לנו. אנחנו ממש שמחים להיות חלק מהקהילה של הרחפניסטים, קהילה משתפת, קהילה תומכת. ויאללה, כיף, צאו להטיס, צאו לטייל, עד ההסגר הבא, או עד הלייב הבא. באמת, תבואו לראות הלייב. תבואו לראות. ביי.